צעקות נשמעו מאחוריה. שני שומרים רצו בעקבותיה. נעליהם מכות בקצב אחיד על האבנים. רמה לא העזה להביט לאחור. אם תביט, היא תיפול. ואם תיפול, היא תיעלם לנצח. היא רצה בין סמטה לסמטה. היא התכופפה מתחת לדוכן. גופה זז כמו חיה פצועה, אבל עיניה של מרגלת. היא הצמידה את גבה לחבית והחזיקה את נשימתה. השומרים עברו בצעדים איטיים, קרובים עד כדי ששמע את הצרידות בגרונם. אחד מהם ירק וקילל בלשון פלישתית, מתוסכל שלא תפס אותה. וכשהתרחקו, היא יצאה לאור הירח כמו חתול. לא לרוץ, לא למשוך מבט, רק להיעלם, חשבה רמה לעצמה. רחבת השוק של גת הייתה כמעט ריקה, אבל לא שקטה. בין דוכני הברזל וכלי הנשק, סביב מדורות קטנות, ישבו שכירי החרב, גברים שלא נשבעו לאף דגל, מלבד זהב. האש העירה את חרבותיהם, צלקות על זרועותם, ובקבוקי חרס של יין זול מפוזרים סביבם. רמה התחבא מאחורי ערימת שקים, נושמת דרך שיניה, אוזניה פתוחות לכל מילה. אחד מהם אמר בלחש לחברו, אם אחיש שוב ידחה את התשלום, אני נשבע, אני אמכור את חרבי לכל מי שיציע יותר, גם לדוד אם צריך. ענה לו חברו חצי שיקור, 3 שבועות מבטיחים לנו שלל, ולא ראינו גרגיר. אנחנו לא תושבי העיר, אז שלא יחשבו שיש לנו כבוד ליפול למען גת אם לא משלמים לנו. רמה הביטה בהם בלי למצמץ. היא שמעה את ההתפוררות מבפנים, לא חרב תפרוץ את העיר, אלא תאוות הכיס של שכירי החרב. צעד קל נשמע מאחוריה, והיא מיד קפאה. יד הונחה על כתפה, היא הסתובבה בפחד, אבל זאת הייתה דמות שהיא זיהתה. זה היה בנו של מוכר השמן, אחד מאלה שיודעים כל מה שמתרחש בעיר. הוא לחש לה ברוגע, אם תישארי עוד רגע, יזהו אותך. כבר שאלו עלייך בשוק התחתון. היא קראה ברך ועיניה מלאות הכרת תודה. ראיתי מספיק, היא אמרה, אני יוצאת. לפני שעזבה את גת, היא עוד העזה להביט בשער המזרחי. 2 שומרים עמדו שם, מביטים בלילה כאילו אינו מאיים. אבל היא ידעה, עוד מעט הוא יהיה. וכשתגיע לדוד, הוא יבין שהעיר כבר נבקעה מבפנים, גם אם האבן עוד עומדת. האוהל של דוד היה קטן יחסית לגודל ההחלטה שנעשתה בו. על שולחן העץ הייתה מפה מקומטת, ועליה חומות גת, שווקים, דוכני נחושת ו2 שערים עיקריים. דוד נחלץ מהצללים בכמעט לחישה. השם של מי שיפתח את השער בידינו. אנשים שבחרו בכסף במקום נאמנות. אבישי נעמד מולו, הוא הביט בדוד בתמיהה, ואז עבר על המפה כאילו מחפש נקודת חולשה בקו. מי אמר זאת? הוא שאל. רמה סיפרה על פניהם, ענה דוד בקול בטוח. 3 שמות. הם לא משבט גת, הם שכירי חרב, והם מוכנים למכור את גת לידינו. שלח לי שליחים עם שקי זהב, סכום שידבר עם היד, לא עם הלשון. אבישי הנהן בהסכמה ויצא מאוהל הפיקוד. דוד ניגש לפתח האוהל, והרוח הלילית נשבה על פניו. מבטו שוטט אל השדות החשוכים, כאילו כבר ראה דרכם את החומות של גת נופלות. הוא העביר אצבעות איטיות בזקנו, לא כתנועה של הרגל, אלא כמי ששוקל את מחירם של חיים, לפני שהם נקנים. באותו הערב בגת, אחיש עמד על מרפסת אבן, והביט אל השוק של גת. הלהבות הקטנות של המדורות צבעו את פניהם של שכירי החרב בגוונים של זהב ולילה. בנו היחיד עמד לצידו, שקט, אבל ער לסדקים הדקים שאביו סירב לראות. משהו לא קשורה, הוא לחש. הם לא מדברים כמו אנשים שממתינים לפקודה, הם מדברים כמו אנשים שממתינים להזדמנות. אחיש לא הסיט את מבטו מהעיר. הם רעבים לכסף, לא לבגידה. מחר ישולם להם ותשקוט העיר. הבן התבונן שוב על המדורות, על הכתפיים החשופות ועל החרבות המונחות, לא מתוך משמעת אלא מתוך עייפות. הם לא שייכים לנו, אמר בשקט, ואם לא ישלמו להם בזמן, הם ישליחו את חרבם למי שייתן להם יותר. אחיש משך בכתפיו.
לא בזלזול, אלא בביטחון, של מי שכבר ראה פחדים צצים ונעלמים. לו היה מישהו חושב לתקוף את גת, הוא היה נופל לפני שהיה מספיק לומר את שמי. אל תיתן לדמיון להחליף את המציאות. הבן לא השיב, אבל מבטו נשאר על השער המזרחי. כעבור זמן קצר הם חזרו פנימה. האש במדורות דעכה, והעיר נכנסה אל שנתה. אחיש נרדם כמו איש שמכיר את חוזק חומותיו, אבל בנו, הוא שכב עם עיניים פקוחות בחשיכה, וכל נשימה שלו נשמעה כמו סימן הזהרה שאיש מלבדו לא שמע. תקיעת שופר בודדת פילחה את דממת הבוקר כמו להב. השמש רק החלה להתרומם, והאדמה עדיין הייתה קרירה מטל הלילה. ואז צבא דוד קם כמו גל שחור שזז בבת אחת קדימה. השופרות השתתקו, אבל הריצה לא. לוחמי דוד הסתערו על חומות גת, מגנים מורמים, סולמות נישאים על הכתפיים, חניתות ביד. אבישי הוביל את הכוח הימני, יואב את השמאלי. והאבק עלה ומילא את האוויר. החומה רעמה בתופי הזעקה, קשתים פלישתים הוציאו את ראשיהם מעל שיני האבן. חצים נשלחו כמו גשם חד, סולמות הוצבו על החומה, 2 נפלו מיד, שלישי עלה וצנח למטה. דוד, מהשדה שמדרום, עקב בעיניים חרוכות. כשהסולם הרביעי נשבר, הוא תהה בליבו, האם שכירי החרב לא פתחו את פיהם? האם רמה טעתה? האם הכסף לא עבר? אבק, צעקות ומתח צרוב כיסו את האופק. ואז זה קרה. מתוך העיר בא קול שלא דמה לקריאת מלחמה, אלא למהומת פחד. להבות עלו מדוכני העץ, צעקות פרצו מתוך השוק, ואז נשמע דבר ששינה את הלחימה. כל נפץ של שער נפתח. הסימן שהבטיחו לו, לא צעקה, לא דגל, אלא כאוס אמיתי. אבישי שאג, פנימה! וזה נשמע כמו ברק שפוגע בעץ יבש. צבא דוד זחל דרך השער כנהר חם, אחד אחרי השני. גדודים מלאים גלשו פנימה, דורכים על מרצפות, הופכים שולחנות, ומפילים כל לוחם פלישתי שנתפס מופתע. רעש הפעמונים העיר את אחיש. הוא קפץ ממיטתו כשמישהו דפק על הדלת. מה קרה? מה המהומה? רעם אחיש. שומר צרוד גמגם, אש, מהומות, השערים נפתחו. אחיש קילל, משך בגלימתו, ויצא עם בנו אל המסדרון. עוד לפני שהגיעה התשובה הראשונה, הגיעה ההבנה. אם השער נפתח, זה לא היה בידי פלישתי. הם מכרו אותנו, לחש הבן. והפעם, אחיש לא ענה. לוחמי דוד מילאו את הרחובות בסערה, כל דלת שנטרקה נפרצה. כל לוחם שלא ידע לאן לרוץ, נפל לפני שהספיק לחשוב. השכירים שנמכרו, הפסיקו להילחם ונעלמו בין הבתים. אחיש תפס את זרוע בנו, לשער הצפוני, עכשיו. אבל עוד לפני שהספיק לצאת מהמבואה, חייל דוד הופיע מולם, חרב שלופה, עיניים שחורות מלהט הקרב. הוא זינק קדימה, אבל צעד אחד לפני המכה, כל אחד חתך את האוויר. עצור! הלוחם הקפיא את הלהב במקום. אחיש ובנו נשארו צמודים לקיר האבן, נשימות קצובות, פיח ודמעות על פניהם. דוד התקדם לאט, לא ככובש, אלא כמי שנושא את כל השנים שביניהם. אחיש זיהה את דוד ופרץ בקול. דוד, נתתי לך מקלט כשברחת משאול, וככה אתה גומל לי? דוד התקרב צעד נוסף והשיב. לא שכחתי את טוב לבך, אחיש. בגלל זה אתה עוד עומד. אחיש לא נכנע בכבוד. הוא הידק את שיניו ואמר, אתה בא אל עירי עם אלפי לוחמים, קונה את שומרי בכסף, על מה אתה נוקם? דוד עצר במרחק נשימה ממנו. נקמה? אילו רציתי נקמה, לא היה מי שיברח, לא אתה ולא בנך. אחיש הרים את ראשו, לא כמלך אלא כאדם שנלחם לבלוע את ההשפלה. השקעתי אותך מייני, נתתי לך עיר, היית כבן משפחה. דוד הצמיד את ידו לניצב חרבו, אך לא שלף אותה. השארת אותי בגלות בין שונאיך, נתת לי עיר בלי עם, רצית רק לשעבד את כוחי. לרגע נשמע רק הרעש המרוחק של חרבות וריצה. אחיש בחן את הפנים שמולו, ונשף דרך שיניו. אז תשיב לי, ושחרר אותנו.
דוד, הנהן פעם אחת, כמעט בלי הבאה. נתת לי מחסה ולחם כשהייתי בלי שם. אשחרר אותך לחופשי, אבל תדע, גת בידיי. האיש התקרב לרגע, לוחש כמעט רק ולא. זכור את היום הזה, בן ישי, כי מי שחומל על האויב, מזמין אותו לשוב בעת אחרת. דוד ענה בלחש חמור, קח את הבן שלך, ורוצו יחד, למדבר, לעזה או לשאול. אחיש שלח מבט אחרון סביבו, ואז משך את בנו בזרוע. שני הפליטים האחרונים של מלכות גת נעלמו בין סמטאות בוערות אל תוך המדבר. וכך נפלה העיר גת, לא מרעם חומה שנבקעה, אלא מלב שנקנה במטבע. האש התגלגלה בין הבתים, והדממה שחדרה לאחר הקרב לא הייתה דממת שלום. שני אנשים בלבד הבינו זאת באותו הבוקר. יש חשבון שעדיין לא נחתם. השניים עוד ייפגשו בעתיד, ולא בטעות. חומה לא קורסת מאבן שנשמטת, אלא מלב שמפסיק להחזיק בה. מי שמנהיג בכוח ולא באמון, ייפול, לא מכוח אויבו, אלא מידי אנשיו. בני ישראל ימשיכו ליישב ערים נוספות, אבל זה כבר סיפור ליום אחר.